טוב, היי חברים, מה שלום כולם? טוב, אני אגם וחזרתי לעוד סרטון, רק שתדעו, היום הכנתי לכם משפחה חדשה. יש משפחה חדשה, שנכון ראיתם את המשפחות הקודמות, אז יש היום, הכנתי משפחה חדשה ממש מגניבה, אז בואו נצפה, קדימה. אמא, התחלתי את הסרטון. טוב, בואו תראו, איזה משפחה חדשה. זאת אמילי, זאת אמילי, זה אבא שלי אלמוג, וזאת אמא שלי מירי. אז כאן, פה הולך המטבח, בואו נתחיל בהיכר בית. פה הולך המטבח, פה הולך הסלון הקטן שלנו, פה הולך המקום כזה שאמא שלי מכינה כל מיני דברים מגניבים לי ולחיות הקטנות שלי. פה יש לנו פינה כזאת מגניבה, וכאן זה חוץ של הבית. טוב, פה זה המעלית כמובן, והדבר הכי חשוב מקום שאני אחד האהובים עליי, זה המרפסת. אוי, שכחתי את הכלבה שלנו למעלה. יש פה אש להדליק, יש פה מקום כזה מגניב, פה זה המקום של הכלבה שלנו. אז בואו נתחיל ללכת להביא אותה. כן, לוקח זמן. טוב, אז בואו נלך להביא אותה, כזאת מתוקה. טוב, יאללה, הגעתי זה החדר של החיות שלי, אם כבר באתם פה. וכאן יש זאת הכלבה מתוקה, אני אקח גם שייקס לאחותי הקטנה. כאן זה חדר ריק, רק שאני לא יודעת איך בדיוק, לא יודעת מה לעשות בו. אנחנו לא יודעים מה לעשות בו. אז אולי תוכלי להגיד לנו, אולי אנחנו בינתיים חושבים על המקום הזה. טוב, כאן זה החדר של ההורים שלי, אם אתם כבר רואים. ובואו נלך קדימה. טוב, הגענו עכשיו. בואו נתבוא לפתח. ושלי, הבאתי לך את המאהוב עלייך. תודה, וזאת הכלבה המתוקה שלי. טוב, אני אשב פה ואת תצחקי לך. המתוקה שלי, אני אוהבת אותך. למה נהיה פה כזה חם? וקוראים לה ליצ'י. ליצ'י, לא יפה. למה הדלקת את המדורה שלנו כאן? חמישה. אופי. זהו. טוב, בוא ניכנס לבית שזה אולי לא יהיה קרה נכון. ליצ'י, יש לך עוד טיפ וקקי? יש לי קקי. אוי, קקי, אני יכולה לאסוף לך את הקקי כמו שאמא אומרת. איך זה? אמא, מה מתוקה שלי? אמרת שצריך לאסוף לה את הקקי, נכון? כן. אז אם עושים את זה כבר, איפה בדיוק אמורים לשים את השקית זבל? אין פח.
אופסי. אנחנו נארגן פח. טוב, עכשיו נארגן הפח. נארגן פח קטן. הנה. ארגנתי לך פה. תודה באמת, אמא. אוהבת אותך יפה שלי, ביי. ביי באמת. חזרתי. טוב. הדבר הזה מגעיל אותי. זהו. מצוין. טוב, תשב כאן. אמא, מה אוכלים לארוחת צהריים? כי כבר אני ממש רעבה. את רוצה שאני אכין? מה את רוצה שאני אכין? אפשר שניצל ופסטה? שניצל ופסטה. בסדר. וואו, מה זה? אני אכין שניצל ופסטה. טוב. אומייגאד, מה קורה לפאקינג? מה קורה לכאן? לא יודעת. טוב, אבא, אפשר להחליף את המקום? בסדר. טוב, מתוקות שלי, אני רואה אתכם את הסדרה שאהובה עלינו. טוב, עכשיו גם כשאני אכניס שניצל, אז אני אכין שניצל ופסטה. מתוקות, אני לוקחת לכם גם צ'יפס, שיהיה טעים. צ'יפס. שיפס. ים. או שעדיף המבורגר, כי המבורגר. טוב, אני אכין המבורגר. וואי, איזה קרציות אתם. סליחה, אני מצטערת. טוב, יש לנו כבר המבורגר מוכן. טוב, עכשיו אני אקח כוס. אתן רוצות את הכוסות המיוחדות יפות שלי? כן, אמא. טוב, אז בואו לאכול. המבורגר קיים מוכן מוקדם. כן, אין מה לעשות. טוב. לא חשוב. מאמי, אתה רוצה משהו לצהריים? לא להחליף איתך קושי. ברור. טוב, ימי. לא, אני לא אוהב. אוקיי. אני אקח לי... אוי, שיט המקרר ריק. טוב, אז אני אקח פה... פרי. מאמי, אתה רוצה פרי? כן, בבקשה. אני אבוא איתכם לשבת לפחות, אם אתם לקחת. יביא כמוכי. ליצ'י, אסור לך לאכול יפה שלי. אם את רוצה אז בואי אני אכין לך אוכל. ים. אוכל טעים יש לי. יש לי עוד פעם פיפי.
טוב, לפחות עם הקקי. יאף! לא חשוב, אני אסוף לך את הקקי מתוקה שלי. פתח מצוין. זה לקח הרבה זמן. זה לקח טיפה. מישהו יכול לתת את האוכל שלו. כבר שתהיה מסוים יותר. ים. לשתות. לשתות. לאכול. לשתות. זהו. סיימנו. עכשיו בוא נפנה. הנה. הנה. והנה. טוב, עד כאן סיימתי את הסרטון. נתראה בחלק השני. ביי.